לפני שמתכננים דף נחיתה, צריך לדעת למי אתם בונים אותו ומה אתם רוצים שיהיה בו, או במילים אחרות, מהי מטרתו של דף הנחיתה. האם דף הנחיתה מיועד ללקוחות קצה, לספקים, למתחרים, לעובדים או למשקיעים? כאשר תחליטו אל מי אתם פונים ומהי מטרת הפנייה, תוכלו ביתר קלות לבדות דף נחיתה אפקטיבי לקהל ולמטרה שהגדרתם. בשיעור זה נלמד על חשיבות אפיון קהל היעד והמטרה של דף הנחיתה. הדבר הראשון שיש לעשות כשחושבים על דף נחיתה, הוא לתכנן למי הוא מיועד ומהי המטרה שלשמה תביאו את הלקוחות הפוטנציאליים. אין דבר כזה דף נחיתה אחד המתאים לכולם. כתלות במטרות העסק ובקהלים שאליו הוא פונה, יכולות להיות לדף הנחיתה מטרות שונות הנגזרות ממטרות העסק. מה אתם רוצים שהלקוח יעשה בדף הנחיתה שלכם? התשובה לכך תלויה במידה רבה במודל העסקי של האתר שלכם, בין אם זה אתר מסחרי, אתר ליצירת לידים, אתר תמיכה, מועדון לקוחות, פורטל חדשות או אתר חינוכי. באתרי מסחר באינטרנט, תרצו שהלקוחות יקנו מכם את המוצרים. לכן אני מניח שתמדדו את היחס בין מספר הגולשים שהגיעו לדף הנחיתה לבין מספר הרכישות שבוצעו בפועל. באותם אתרים מדברים בדרך כלל על יחס המרה של בין 1 ל-2. וזה קורה בעיקר בגלל חוסר מחויבותו של הגולש ויכולתו להסתלק מדף הנחיתה בלחיצת עכבר מבלי לתת הסברים לאיש. דף נחיתה ליצירת הפניות מקדם עסק של שירות ומטרתו בדרך כלל להשיג את פרטי הקשר של הגולש באמצעות מילוי טופס הכולל בעיקר מייל, אולי גם שם ומספר טלפון. זאת כדי שבשלב מאוחר יותר יהיה אפשר לשלוח לו מיילים או סמסים ובהם הצעות רלוונטיות. כאן אתם מודדים את היחס בין מספר הפניות לבין מספר הגולשים שהגיעו לדף הנחיתה. במקום לנסות למכור ללקוחות באופן ישיר, הרעיון הוא להתחיל דו-שיח עם הלקוחות, סוג של מערכת יחסים וירטואלית. באמצעות דיוור במיילים תוכלו לגרום ללקוחות לסמוך עליכם, להרגיל אותם לקבל מכם ערך, כדי שבעתיד תוכלו להציע להם מוצר או שירות, והם ירכשו ביתר קלות. יכול להיות שמטרתכם שונה. אם יש לכם אתר תמיכה, מטרתכם תהיה להפחית את מספר הפניות למוקד הטלפוני של התמיכה ולתת ללקוחות את הפתרונות באתר. אם האתר שלכם הוא אתר ביקורת מסעדות, ספרים או כל מוצר אחר או שירות, מטרתכם תהיה להגדיל את מספר הגולשים הכותבים ביקורת, כמו גם הגדלת מספר הצפיות. אם האתר שלכם הוא אתר הדרכה, כמו אתר הסקולי, מטרתכם תהיה הגדלת אחוז הנרשמים ואולי גם מתן תגובות משובים לקורסים השונים. בשיעור זה למדנו כמה חשוב לדעת למי מיועד דף הנחיתה, וכמובן מה נרצה שהגולש יעשה כשהוא מגיע אליו. בפועל כל מה שהגולש יעשה בדף הנחיתה צריך לקדם את העסק שלכם. גם הרשמה לרשימת התפוצה שלכם מקדמת את העסק בתהליך לקראת רכישה.